כל האנשים שאתם רגילים לראות רציניים ומעונבים בחדשות, אלה שגם הפוליטיקאים כל כך חוששים מהם, הופכים לילדים מפוחדים כשהם שומעים את המילה אנקונדה. שום סיכוי, שום סיכוי. אני ממש אלחץ. גם אם... שום סיכוי. ליום הכיף הזה הוזמנו כל אנשי ערוץ 10 עם המשפחות, רפי רשף ונורית גלרון עם הנכדים, המגישה תמרי שלום מבלה על הסוסים עם הילד, אלמוג בוקר בא עם הקטנים שלו ונוגה ניר נאמן, אורלי וגיא באו עם הבן, וגיא לרר עם מחווה מצוינת למירי רגב. אנחנו פה בשביל לקבע את זה כאופנה. אני ירושלמי, אז נעלה את ירושלים על ראש קרסינו. ירושלים. באווירת צהריים משוחררת, גם רביב דרוקר יכול להפוך לרגע למשטרת האופנה. מכוערת, מזעזעת הסמלה. המעצב הזה צריך לראות בו. דרוקר שמגיע לאירוע עם הרמת ילדים כמעט נתפס במצלמות שלנו, מודח על ידי ניב רסקין לדבר עבירה, אבל מבין שלא כדאי להסתבך. רסקין אמר, בוא, בוא, אמרתי לעזוב, אני מחכה בתור עד הסוף. אם אני הייתי חותך בתור... הישראלי! לא, אני ישראלי, אבל כזה שמחפשים אותו. אז הייתי חותך בתור, הייתם באים, מראים, הכלב הזה מציף לכולנו, ובסוף חותך בתור. אמרתי לו, בוא, רביב, כנס, נרזוב, מצלמים, יגידו, מה יחשבו, החוקרים הפרטיים שאחריי. מה, מהמקבט? מה, אתה רוצה שאבא יעלה איתך כבר על המכוניות? כן, אין לו כוח לחכות יותר. הוא מריר. גם במתנגשות הוא צמוד לנייד, ולמרות זאת הוא הזוכה הגדול שלנו בתור אב השנה, אמרו מעכשיו, החדק, לא המקור. בין כל המבלים די ברור בשביל מי הילדים הם רק תירוץ לעלות על המתקנים. אחרי סיבוב אצל הקטנים, קיציס מוכן למשהו קשוח באמת. אני רוצה לקחת אותם לאנקונדה, שיסבלו קצת, אבל הם לא רוצים. אני מוכנה לעשות לכם בייביסיטר. באמת? כמה זמן? תעלה פעמיים. אני מדבר איתך בימים כמה זמן. החצי השני שלו לא ממהר כל כך למסור את הילדים. טלי מעבירה את כתבתנו אודישן קצר. שמרת על ילדים קטנים? אני נראה לי יכולה לעמוד במשימה. כן, עכשיו זה שני בנים, אז מה קורה? זאת אומרת, אם אחד מרביץ לשני, והשני גם במקרה נפצע. שמה להם שיר של סטטיק ובן אל. יפה מאוד, התקבלת. איש החור. אז לא צריך להתאמץ, סטטיק ובן אל עולים על הבמה בהפתעה, כשהשמועה נפוצה מתחילה מאומה. הילד כבר מחכה על ה... אני חושב שהוא כבר ליד הבמה, כמו אלה שבהופעות רוק, הוא כבר שורה ראשונה, תפס. ומילא שהילדים בהתלהבות צי, מצאנו שם עוד מעריץ בצד. הגעתי בשביל סטטיק ובן אל, ויש לי תחושה שהם יפתיעו עם שיר חדש. וכששי מגלה שהמראיינת שלו היא בת הזוג של הזמר על הבמה, יש לו כמה שאלות שכל המעריצים ישמחו לקבל עליהן תשובה. איך החלטת דווקא על בן אל ולא על סטטיק? זהו, הפכנו את הרעיון. אז רגע, זה לתמיד? דרך, זה מה אומרים. הוא הציע? עוד לא. אתה רוצה להגיד לו משהו? שנה זה מספיק זמן להכיר את בת הזוג ממש לעומק, ואני רוצה לשיר בחתונה שלכם. אני לא יודע לשיר, אבל אני אתאמץ. אוקיי, כולם! כל סופה שאת מגיעה לי.